בשעה טובה ומוצלחת, זה היום עשה השם, נגידה ונשמחה בו. אנחנו שמחים. ברגע זה, דנה וחיים עומדים תחת החופה. בעוד רגע קאט, ייכנסו בברית הנשואים. אנחנו נברך אותם ברגע מרגש זה. שיבנו בית כשר ונאמן בישראל. כל אשר יפנו יעשו, יזכילו ויצליחו. בבריאות, איתנה, אורך ימים ושנות חיים. כן יהיה רצון ונאמר אמן. ברכות האירוסין. החתן לא אומר ברוך הוא ברוך שמו, רק אמן. סברי מענן, ברוך אתה קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ועשה לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמא של הכלה, תיתן לכלה לשתות. עדיין היא לא נשואה, אז את צריכה לתת לה לשתות. אוריאן ואופק יביאו לנו את הטבעות בשביל שדנה וחיים יוכלו להתחתן. כפיים, כפיים, כפיים! יש סגולה מאוד גדולה, מי שמביא את הטבעות, יתחתן באותה שנה. עוד קצת, עוד קצת, בעזרת השם. איפה העדים? חיים, אלו עדיך, תאמר להם, אתם עדיי. אתם עדיי. האם הטבעת זו שווה פרוטה? שווה פרוטה. קנית את זה מכספך האישי? שלך? ידיעות אחרונות, זה לא... טבעת זו שווה פרוטה, חיים ייקח אותה עכשיו. הסתכל על הכלה. זוהי, את רוצה להתחתן איתו? כן, אני רוצה. כן. תשיטי יד ימין, אצבע ימין. הרי את? הרי את. מקודשת לי בטבעת זו כדת משה בישראל. אשמח אני בקרב